בסך הכל אני רוצה להבהיר, ראשית כל בניגוד להרצאה, בדרך כלל יש לי שיחה קבועה על המחאה והכלכלה, ששם אני גם קצת מדבר על העבודה שלנו בצוות של הצוותים. פה האחריות היא אישית שלי, כל מה שאני אגיד זה מבטא רק את עמדתי שלי, ולא, זה חשוב, כי אם אני רק אקדמאי אז זה מובן מאליו, אבל אם אני גם שייך לאיזושהי קבוצה אז זה בדרך כלל מחייב, אבל במקרה הזה לא משוחרר מזה. זה מבוסס על, מה שאני אציג בעצם מבוסס על, מצד אחד על מחשבות שלי מזה שנים רבות, ומצד שני גם על הלקחים שהצטברו ב-20-30 השנים האחרונות במחקר של הצמיחה הכלכלית. אז במקום לבלבל יותר מדי את המוח, נעבור ל... אני אתחיל לדבר בקצרה, לנסות לאפיין את המשבר, איך אני מאפיין את משבר השמאל, ואז אני אעבור לדון בשתי טעויות מרכזיות שאני מזהה במה שאנחנו קוראים המרקסיזם, ואני לא מומחה למד... איפה יש לך מיקרופון? אז אני אדבר על איפה לפי דעתי הכשלים העיקריים של המרקסיזם, אחר כך נדבר אולי על המצב הנוכחי, ובסוף אני אציג כאילו את ה... את הדרך, את מה אני רואה כחשוב להדגיש היום. ערכי היסוד של השמאל. כשאני מדבר על המשבר של השמאל, אני מדבר על זה שבעצם מאז נפילת הגוש הסובייטי, לא רק השמאל הקומוניסטי במשבר, שזה מובן מאליו, מפני שהם אלה שדגלו מי יותר או מי פחות במודל הסובייטי, אלא גם השמאל היותר מתון, הסוציאל דמוקרטי, נמצא במשבר. בין השאר זה התפרש בזה שהם הם כאילו ראו בהתמוטטות הזאת של ברית המועצות בעצם מעין ניצחון סופי של השיטה הקפיטליסטית, וגם את המעט ביקורת שהיה להם עליה הם איבדו לחלוטין. ואז מה שקורה, דבר שאנחנו רואים אותו הרבה עכשיו באירופה, וגם בישראל כמובן ראינו, שעולות לשלטון מפלגות שהן אמורות להיות סוציאל דמוקרטיות, ובעצם אין שום הבדל בינם ובין מפלגות הימין. ראינו את זה בארץ ב-15 השנים האחרונות, זה היה אחד הסיבות לפי דעתי למחאה, מפני שאנשים הרגישו שאין להם שום כתובת פוליטית, אין אף אחד שמבטא אותם, כולם מבטאים משהו אחר. זה קרה בספרד, שהפילו את הממשלה הסוציאל דמוקרטית, מפני שהיא... נקטה במדיניות ניאו-ליברלית מובהקת, ובעצם אנשים לא ראו שום אלטרנטיבה משמעותית. זה קרה ביוון, זה קורה כמעט בכל מקום שאנחנו רואים. ולכן התופעה הזאת היא תופעה שהיא בולטת בכל התחום. עכשיו, מה שאני חושב זה שאם אנחנו רוצים להבין את המפולת הזאת ואת הכישלון של ברית המועצות, זה יש לזה חשיבות בפני עצמם. שאנחנו באיזשהו מקום מתמודדים עם זה כל הזמן. גם במובן של השאלה של, ביסודו של דבר, לפחות בהיסטוריה של 100 השנים האחרונות, זו הייתה האלטרנטיבה המשמעותית היחידה לשלטון, למערכת הקפיטליסטית. ולכן, אם היא לא עבדה, צריך לנסות להבין יותר טוב למה היא לא עבדה. וזה בעצם מה שאני מנסה לעשות עכשיו. עכשיו, הטענה שלי היא שאם אנחנו מנסים להבין את המפולת של ברית המועצות, אז ההסבר לזה הוא לא בסטלין, כלומר זה לא בשין ג', זה במקור. הוא לא בסטלין והוא גם לא בלנין, אלא הוא בראש ובראשונה במרקס. ובעצם מה שאני אומר זה במובן מסוים שהנפילה של השמאל שהייתה במאה ה-20 קשורה לכישלון הבסיסי של מרקס. אבל שוב, צריך להבין מאיפה נובע הכישלון הזה. צריך לנתח את הכישלון הזה. ושוב, אני רוצה להבהיר את עצמי. אני לא עושה את זה כבן אדם שחושב שכל מה שמרקס אמר הוא לא נכון. אני חושב שיש בו, מי שקורא אותו יכול להתרשם מהמון דברים שהיו מאירי עיניים וחשובים מאוד. ואני גם עושה את זה לא כאחד שהוא נמצא מחוץ. כלומר, אני חלק מההיסטוריה של השמאל. אני נמצא שם.
איפה אני נמצא, זה אני לא כך ברור לי בעצמי, ואני חלק מזה אני מעלה כשאלות, אבל אנחנו חלק מהיסטוריה, שההיסטוריה הזאת רצופה במאבקים כדי לתקן חברה מצד אחד, ובכישלונות של המאבקים האלה. ואנחנו צריכים להבין את הדברים, לנתח אותם, אבל מתוך איזושהי, אני חושב, מתוך איזושהי שייכות פנימית. כלומר, זה לא ביקורת שאני מותח כאויב שמחפש את הליקויים, אלא זה ביקורת שאני מותח כמישהו שהוא חלק מאיזושהי היסטוריה של מהלך מאוד גדול, מאוד עמוק, ושיש בו גם עיוותים ובעיות קשות מאוד, שצריך איתן להתמודד. עכשיו, אני אתמקד בשני כשלים שאני רואה במרקסיזם. אחד מהם זה החיבור שניסו לעשות בין מדע ופוליטיקה. והדבר השני זה בעצם חלק מהניבויים המדעיים כלכליים שזורמים לשאלת הלאומיות. שני הדברים נשמעים קצת עמומים בהתחלה, אבל אני חושב שהם יהיו יותר ברורים כשאני אדבר עליהם. עכשיו, קודם כל לגבי החיבור בין מדע ופוליטיקה. בעצם יש משפט, אולי המשפט הקלאסי של מרקס, שהפוליטיקאים עד עכשיו ידעו לפרש את העולם, עכשיו תפקידם הוא לשנות אותו. מה? הפילוסופים, סליחה. הפילוסופים. לא, זה מה שחשוב. הפוליטיקאים, אני מסכים שהם צריכים לשנות את העולם, אבל הפילוסופים. ואמירה אחרת שהיא גם כן מאוד ידועה, וזה העניין שכל מי שקדם לו היו מה שנקרא סוציאליזם אוטופיסטים, אנשים שדיברו בצורה חולמנית על שינוי החברה ולמה רוצים שנות, עכשיו צריך סוציאליזם מדעי. באיזה מובן? במובן זה שאנחנו ננתח איזשהו תהליך, את התהליך ההתפתחות הכלכלית, ונזהה את מעמד הפועלים כגורם שהוא יביא את השינוי וכן הלאה וכן הלאה. למה הדבר הזה היה טעות כל כך טרגית וכל כך נוראה? מכמה סיבות. קודם כל, לפי דעתי, במובן מסוים הוא ביטא ייאוש עמוק מפוליטיקה. כלומר, ברגע שאנחנו מחפשים את הנציג של בחברה שיש לו את האינטרס לשנות אותה, אז בעצם אנחנו מנסים לחמוק מהמאמץ הקשה, אולי הסיזיפי, של לשכנע אנשים שצריך אולי כן לשנות ולתקן את החברה. כל עוד זה קשור ברצונותיהם החופשיים של אנשים, אז אנחנו צריכים ללכת ולעסוק בשכנוע ובעבודת שטח קשה ובלדבר עם אנשים ולדבר על ליבותיהם ומוחותיהם של אנשים. במובן מסוים, המרקסיזם ביטא איזשהו הרמת ידיים. יש מעמד שזה האינטרס שלו להפוך את החברה, ולכן כל מה שצריך זה רק לכוון את האינטרס הזה כמו שצריך, ומפה הדרך כמובן למפלגת האוונגרד של לנין היא קצרה מאוד, ואם כבר יש לנו אוונגרד שצריך לכוון את החברה, אז בתוך האוונגרד הזה גם צריך לכוון את האוונגרד, ומכאן הדיקטטורה לסטלין היא גם קצרה יחסית. זאת אומרת, כל הרעיון הזה של למצוא כלי שזה האינטרס שלו, זה לא מפני שהוא בחר בין רע לטוב, אלא מפני שזה... זה. ומה יקרה אם חלילה וחס הניתוח לא יהיה נכון וזה לא האינטרס שלו, כמו שאני אראה בהמשך, אז אנחנו עומדים מול שוקת שבורה, ובעצם העסק קורס בצורה קולוסלית. אז קודם כל יש פה פגיעה עמוקה פגיעה פוליטית עמוקה. פגיעה שנייה פוליטית זה עצם העניין הזה שהמרקסיזם לקח את השמאל מאזור הערכים לאזור האינטרסים. זאת אומרת, מה שחשוב זה לא להבין איזה עולם אנחנו רוצים, איזה ערכים חשובים לנו. אם תזכרו, המהפכה הצרפתית באה והציגה שלושה ערכים בסיסיים שבעצם כמעט כל התנועות הדמוקרטיות ינקו מהם, וזה חופש, שוויון ואחווה. בא המרקסיזם ואמר בעצם, זה לא הסיפור שלנו במובן מסוים. הסיפור שלנו הוא מהו האינטרס של הקבוצות השונות בחברה, ומלחמת המעמדות זה שנובעת מהאינטרסים האלה היא הדרך היחידה לשינוי החברה ולתיקונה. עכשיו, העיקור הזה של המאבק של השמאל מכל הסתכלות על ערכים, הוא היה הרסני. הוא היה הרסני לפחות במובן הזה שהוא גם ניטרל את הקבוצה העיקרית שהייתה פעילה, גם אפילו ברוסיה בערב המהפכה. אלה היו צעירים, יוצאי האינטליגנציה, יוצאי המעמד הבינוני,
שהגיעו לפעילות הפוליטית לא בגלל שזה היה האינטרס שלהם, אלא בגלל שהם קמו ומרדו בהוריהם ומרדו בכל החברה שסביבם, כי הם חשו שהם לא מוכנים יותר לחיות בחברה בלתי צודקת. בא המרקסיזם והפך אותם בעצם למחשבי חישובים ומשקללי אינטרסים. אני אומר את זה קצת בצורה חריפה, אני יודע, אבל במובן מסוים זה מה שהוא עשה. ובסופו של דבר אנחנו יודעים שאם יש קבוצות באוכלוסייה שיכולות להיות המנהיגות של שינוי, זה תמיד הצעירים מהאינטליגנציה והמעמד הבינוני, מפני שהם אלה שמצד אחד יש להם את הביקורת הערכית והמוסרית, ומצד שני יש להם את ההתלהבות ואת הנכונות לשנות דברים ולדחוף קדימה. אבל הנזק כמובן היה ברגע שמשטחים מדע ופוליטיקה, שזה תמיד דבר מזיק, הנזק כמובן היה לא רק לפוליטיקה אלא גם למדע, מפני שהוא נטרל מהמדע, בעיקר ממדעי החברה, את המרקסיסטים. הוא זרק אותם לפינה ובעצם לשוליים. כלומר, אם אנחנו מסתכלים על מרקס, אז למרקס עצמו היו תרומות רבות, והיו לו תובנות עמוקות שאנחנו משתמשים בהם עד היום. וחלק במדעי החברה האחרים, במדעי הטבע, בסוציולוגיה, ואפילו בכלכלה, כמה שכלכלה נשמעת כביכול מאוד לא מרקסיסטית, יש דברים קטנים שאנחנו pay tribute למרקס עד היום הזה. למשל, כלכלה זה מקצוע מאוד אנגלוסקסי. כל המונחים שלנו הם באנגלית, וכל הסימונים שלנו הם באנגלית. L זה liquidity, M זה money, C זה consumption, W זה wage, הכל מקורו באנגלית. חוץ ממונח אחד שאנחנו משתמשים בעוד גרמנית, capital, הון, אנחנו משתמשים ב-K. ולא במקרה. שמרקס היה הראשון שהבין שמייצרים בעזרת הון. ריקרדו שחי לפניו לא הבין את זה, אדם סמית לא הבין את זה, כי לא בגלל שהם היו טיפשים חלילה, אלא מפני שהוא היה במקרה זה שהכלכלן הקלאסי הראשון שהתחיל לכתוב לאחר שהמהפכה התעשייתית כבר נהייתה עובדה קיימת. אנחנו מדברים היום התארוך שלנו משהו כמו 1820 של המהפכה התעשייתית, זה בערך התקופה שאחרי ריקרדו ולפני מרקס. ולכן בפירוש היו לו תובנות ענקיות, הוא הבין את המשמעות העצומה של המהפכות הטכנולוגיות, הוא קרא לזה בשמות אחרים, אבל זה לא חשוב. היו דברים שהוא לא הבין, זה בסדר, הוא הגיע בשלב כל כך מוקדם להתפתחות הכלכלית שהיו דברים שהיה קשה להבין. אבל מה שקרה אחר כך זה בעצם שכל הזרם הזה הלך והתאבן ואיבד את כל החשיבה שלו, לא בגלל שהוא היה מהפכני ולא בגלל שהוא היה אופוזיציוני, אלא פשוט מפני שהוא היה מאובן, מפני שהוא היה, אי אפשר לבנות מדע שישרת פוליטיקה, זה לא יכול ללכת. המדע חייב להיות עצמאי ונפרד מהפוליטיקה. מדע שהוא כופף את עצמו לפוליטיקה, הוא קורא על עצמו כליה. והגענו למצב שהיום המרקסיזם פחות או יותר מתלבט באיזו שאלה תיאולוגית מטומטמת של האם הערך הוא ערך מהסוג כזה או ערך מהסוג כזה, ומין שאלות תיאולוגיות שלא מעניינות אף אחד בעצם. כלומר, אם אתם פוגשים היום אדם שקורא לעצמו מרקסיסט, בדרך כלל זה לא רק שבן אדם שאין לו שום מעמד בקהילה המדעית, אלא הוא עוסק בשאלות שהן חסרות משמעות לחלוטין, ולא מעניינות ולא רלוונטיות. זה פשוט קורע לב לפעמים לראות את האנשים האלה ועם השטויות שהם מתעסקים בהם. אז ולכן הפגיעה של מרקס בטוויסט הזה של לאחד את המדע בפוליטיקה הייתה לפי דעתי הרסנית גם לפוליטיקה וגם למדע. אני רוצה לעבור עכשיו לדבר קצת על הטעויות הכלכליות. ושוב, אני אומר את זה עם מלוא הכבוד למרקס, שהיה אדם עם תובנות כלכליות מאוד עמוקות ועם אינטואיציה כלכלית מאוד עמוקה, וראה תהליך בתחילת דרכו והבין הרבה מאוד מהצדדים שלו, אבל היו דברים שהוא לא הבין. אחד מהם זה הציטטה הזאת, צריכה להיות במרכאות המשפט הראשון, שהבורגנות כופה על כל האומות לסגל לעצמם את אופן הייצור של הבורגנות. היא עוצרת לעצמה עולם בדמותה ובצלמה. כלומר, הוא ניתח, יש פה ניסיון להבין תהליך שהיום אנחנו אולי קוראים לו גלובליזציה, כלומר, את ההתרחבות הכלכלית בעולם כולו, הוא הבין שזו תופעה עולמית, זה הוא הבין, אבל הוא הבין לגמרי לא נכון איך זה התפתח. כלומר, הוא צפה
שכל הארצות יהפכו להיות אותו דבר כמו הארצות הראשונות שהתפתחו. יהיה בהם בורגנות קטנה ועשירה, ציבור פועלים גדול שמקבל דמי קיום בקושי, שאי אפשר לחיות מהן, וככה זה יהיה. זה לא קורה פה? לא, לא, זה לא קורה בכלל. זה נראה לי שתיארת את המצב במדינת ישראל. זה ממש לא נכון. זה ממש לא נכון, וכדאי לנו... זה ממש לא... קודם כל, זה לא קרה אז, וזה לא קורה היום. להגיד שהפערים מתרחבים זה דבר אחד, אבל להגיד מה שהוא צפה היה משהו שונה לגמרי. אני תכף ארחיב את הדיבור על ה... וכתוצאה מזה הוא צפה גם את ההיעלמות של מעמד הביניים. שתי התופעות האלה לא קרו. הם לא קרו כי מה שקרה שהבורגנות מסיבותיה שלה, הם כן התרחבו לכל העולם, אבל לא בצורה של שכפול, אלא בצורה של חלוקת עבודה עולמית. כלומר, את התעשיות היותר מתוחכמות אנחנו נייצר יותר ויותר באירופה ובארצות המפותחות, ואת ייצור חומרי הגלם ואת העבודות העלובות והמנוולות אנחנו נעביר לשאר הארצות בעולם. ובתקופות מסוימות הם אפילו אחרי זמנו של מרקס, הסכם, קונגרס ברלין שחילקו את אפריקה בין המעצמות הגדולות היה בסוף המאה ה-19. אז במובן מסוים הם כן הלכו לשליטה עולמית, אבל בצורה לגמרי שונה ממה שמרקס צפה. והדבר השני זה אלמותו של מעמד הביניים, מה שמרקס לא הבין בכלל, זה את המהפכה של החינוך הציבורי. שהחינוך הציבורי ייצור בארצות אירופה מעמד ביניים מסוג חדש, של המעמד בעלי ההשכלה. שהוא לא קיים עדיין בחלק גדול מהארצות המתפתחות, אבל בפירוש קיים בארצות המפותחות. ואת זה הוא לא ראה בכלל, ואי אפשר לבוא לה בטענות. החינוך הציבורי התחיל להתפתח באמצע המאה ה-19, בחלק השני שלה, בתקופה שכבר הניתוח שלו היה מגובש יחסית. אני לא בא אליו בטענות, אני בא בטענות בעיקר לממשיכי דרכו, שדברים בסיסיים כאלה... האמת היא, אני מוכרח להגיד שגם התובנות האלה, קשה מאוד לבוא בטענות לאנשים שלא ראו אותם. שהרבה מאוד אנשים חשו את זה אינטואיטיבית, אבל הנתונים שמאפשרים לנו לזהות את הדברים האלה הם לא היו. אני תכף אציג לכם כמה נתונים כלכליים, אבל שהם תוצאה של מחקרים כלכליים היסטוריים מהשנים האחרונות. שרק בשנים האחרונות חישבנו בצורה מדויקת יותר את התוצר הלאומי על פני 200 השנים האחרונות, ואיך הוא התפתח ומה המשמעות שלו. אז תכף אני אציג את הדברים כדי להמחיש את זה. בואו תסתכלו, הטבלה הזאת... נותנת לנו תמונה, זה לקוח מספר של מדיסון, אנגוס מדיסון עליו השלום, נפטר לפני שנה, היסטוריון כלכלי גדול ואחד האנשים שסייעו לנו להבין הרבה יותר טוב את התופעה של הצמיחה הכלכלית. יש פה נתונים משנת 0, בית שני עוד קיים, 1000, חשקת ימי הביניים, 1820, שזה התאריך שאנחנו בערך נותנים לתחילת המהפכה התעשייתית, שוב, זה התחיל בסוף המאה ה-18 עוד, המצאת הקיטור, אבל התנופה הגדולה, 1820, וסוף המאה ה-20. תשימו לב, אוכלוסייה די סטגנטית, 1820 כבר אוכלוסייה גדולה מאוד, חלק מזה, יש פה גם את עוד שנה אחת שאנחנו לא מביאים, 1500, מדיסון גם מצא נתונים ל-1500, אבל אני רוצה להראות פה את הפרספקטיבה יותר, המילניאל, כמו שנראה. אז... כבר אנחנו עושים את חגות, אבל תשימו לב, 1000 שנים כמעט, מ-1000 עד 1820, האוכלוסייה גדלה בקושי פי 5, פחות מ-5, פי 4. מ-1820 עד סוף המאה ה-20, תוך פחות מ-200 שנה, האוכלוסייה גדלה פי 6. כמובן, לא בגלל שעשו יותר ילדים, עשו פחות, אבל... ערב המהפכה התעשייתית, אורך החיים הממוצע באנגליה, הארץ המתקדמת ביותר, היה 35 שנה. היום זה 75-80 שנה. אין מה להשוות. אבל תשימו לב לתוצר לנפש, לכושר הייצור. ופה הכל מחושב במחירים קבועים, כלומר בערכים ריאליים, בדולרים של 1990, כאשר מה שהיה חשוב בחישובים של מדיסון, שהם אפשרו לראשונה לא רק השוואה על פני זמן, אלא גם השוואה בין ארצות.
כלומר, הצליחו, רק לפני 25-30 שנה הצלחנו הכלכלנים לבנות, 25 שנה אפילו פחות, מסדי נתונים שהם מאפשרים לנו להשוות לא רק גדלים ריאליים על פני זמן, אלא גם להשוות בין ארצות. כי יש לנו עלויות שונות של יוקר המחיה בין ארצות, וגם אם נשווה בדולרים רגילים, זה לא ייתן את התשובה. ולכן פה אנחנו מדברים על השוואה מסוג מיוחד שנקראת PPP, שזה Purchasing Power Parity, שזה כלכלנים מבצעים חישוב לא פשוט כדי להשוות בין ארצות שונות, שמביא בחשבון את יוקר המחיה השונה בארץ לארץ. על כל פנים, אם אתם מסתכלים על נתוני ההכנסה, משנת 0 עד 1000 לא הייתה התפתחות רבה, אפשר להגיד. משנת 1000 ל-1820 הייתה התפתחות רבה יותר, בחלקה כתוצאה מהמהפכה, מכיבוש אמריקה או גילוי אמריקה, או whatever politically correct you put yourself. אתם רואים שיש גידול, אבל הגידול הוא בפחות מ-50%. לעומת זאת, מ-1820 עד 1998, התוצר לנפש, כלומר הכנסה לנפש הממוצעת, זה לא לכולם, גדלה מ-660 ל-5,709 אלף. זאת אומרת, זה משהו בסדר גודל של פי תשע. וזה בממוצע בעולם. כאשר ברור ש... אז קודם כל, התופעה הזאת של הצמיחה הכלכלית, אנחנו מדברים על תופעה היסטורית חדשה יחסי, היא בעיקר ב-200 שנים האחרונות, כן? אפשר לשאול שאלת הבהרה, המספרים האלה לשנת 0 ולשנת 1000, מדברים על תוצרים גם מחוץ לשוק, על דברים של גידול עצמי של ה... איך אפשר בכלל לעשות את ההשוואה הזאת, כשרוב הדברים... תראה, קודם כל, גם היום, חלק גדול מהתמ"ג לא סופר את כל הייצור במשק, הוא לא כולל את עבודת אקרי, קו נטוי, סלש, אקרות הבית, אקרות הבית. אז גם אז לא. אבל לא, זה לא תוצר נמדד רשמית, כי קודם כל אין לנו שום מדדים. המדדים היו בדרך כלל מדדים של הכנסה, של אורח רמת חיים ממוצעת, שהצליחו למצוא לפי כל מיני... תראי, איך מדדו את זה? אני לא היסטוריון כלכלי. אבל יש אנשים בארץ שעוסקים בדברים האלה, זה לא קל. למשל, נתן זוסמן, שהוא היום... ראש מחלקת המחקר של מקסל, הפרויקט המחקרי האחרון שלו, הוא השיג נתונים על גביית המיסים בפריז בשנת 1200 בערך. היה תקופה ששם התושבים התגייסו לאסוף את המיסים בעצמם, כי הם הסתבכו קצת עם השלטונות. אז יש לו מאגר נתונים לא רע על הכנסות באותה תקופה. אנשים מוצאים פה ושם את המאגרים האלה ומשתמשים בהם. אני יודע שבחור אחר שהיום עובד במחלקת המחקר, חגי אדקס, בנו של פרופסור אדקס להיסטוריה, עשה בדוקטורט שלו מאמר על גביית המיסי המעשר באימפריה האוטומנית בכפרים הערבים באזור עזה. יש לנו נתונים די מדהימים על ההכנסות שהיו באותו כפר. זה לא היה הנושא העיקרי. הנושא העיקרי אצלו בדוקטורט היה איך השתמשו השלטון העותמני, איך הוא השתמש בשבטי הבדואים בסביבה כדי לגבות את המיסים. זה בשיטת הסמל רכב. תמיד נותנים לנהג הכי ברדקיסטי לאסור להיות אחרי על הנהגים. זה אותו דבר גם הם עשו שם. אבל רק למי שחושב שהבדואים רק זה עתה הגיעו לנגב, או כל מיני כאלה דברים, או לארץ, אז שיקרא את הדוקטורט שלו ויראה שהם היו שם באמת מימים ימימה. אז קודם כל, התופעה הזאת. עכשיו, אם אתם רוצים, יש פה מין גרף כזה מאוד פשטני שמראה, הרי ברור שזאת תופעה לגמרי חדשה, וכל העניין הזה שאנחנו רגילים לזה שבעצם משנה לשנה יש צמיחה, זה חדש יחסית. ואלוהים יודע כמה זמן זה עוד יישאר. אבל הדבר שיותר מדהים זה שהיו קצבי צמיחה מאוד שונים כתוצאה מהמהפכה התעשייתית. כלומר, בעצם אפשר להגיד שהפערים שאנחנו רואים היום בין ארצות בעולם הם די חדשים. לא היו פערים כאלה לפני 200 שנה, הם היו הרבה יותר קטנים. כלומר, הפערים בין אפריקה לאירופה ולארצות הברית היו הרבה יותר מצומצמים. אז בואו נראה ככה כמה נתונים גסים. קודם כל אפשר לחלק את העולם לשני אזורים. אזור אחד זה הארצות המפותחות, מה שאנחנו קוראים, אירופה המערבית, המושבות המערביות, מה שהוא קורא להם Madison the Western Offshoots, ארצות הברית, קנדה, אוסטרליה וכו', ויפן שהצטרפה לתהליך הצמיחה כבר מ-1870, מאמצע המאה ה-19.
לעומת זאת, האזורים האחרים זה מזרח אירופה, אמריקה הלטינית, אסיה ואפריקה. אני אביא גם השוואות בין שתי נקודות הקצה בסיפור, שזה ארצות הברית ואפריקה. אז תסתכלו על הטבלה הבאה. אם אנחנו מסתכלים על האזור היותר עשיר, טוב, סטגנציה בימי הביניים, באמת זה חשקת ימי הביניים. כנראה שההכנסות לפי מדיסון היו יותר נמוכות אפילו מאשר באזורים אחרים. אבל אין ספק שבאלף השני כבר יש צמיחה מסוימת, בייחוד אחרי גילוי אמריקה, אבל תשימו לב לקפיצה האדירה פה. פה זה לא פי 9, זה פי יותר מפי 20. כן, מ-1000 ומשהו ל-25. כלומר, התוצר בארצות המפותחות גדל פי 20. התוצר באזורים העניים גדל בהרבה פחות, פי 6, 5. זאת אומרת, אנחנו רואים שהפערים הגדולים שאנחנו רואים היום בעולם, והפערים העיקריים בעולם, ופה אני חוזר לשאלה שלך, הפערים העיקריים היום בעולם הם בין ארצות, הם לא בתוך ארצות. כלומר, מחקרים שהתבססו על המחקרים של מדיסון ואחרים הראו שהפערים הבאמת גדולים הם לא בתוך כל ארץ וארץ, אלא בין הארצות בעולם. אם אנחנו מסתכלים על נקודות הקצה, זה עוד יותר חזק. כלומר, ארצות הברית, התוצר שלה גדל מ-1820, גדל ב-P25 כמעט, ואם אנחנו מסתכלים על אפריקה, בקושי פי 3. אבל תשימו לב, הפער בין ארצות הברית ואפריקה היה קיים כבר קודם, אבל הוא לא היה בשמיים. דרך אגב, ארצות הברית ב-1820 לא הייתה אזור המוביל, היא הייתה מספר 2 אחרי אירופה המערבית. אירופה המערבית לא הייתה הרבה יותר. אנגליה הייתה מובילה עד 1860 בערך, ואז ב-1860 הם התחלפו במרוץ. ארצות הברית הייתה צריכה לצאת מהתקיעה שלה בנושא העבדות, שקבל אותה בהתפתחות שלה, וכשהם יצאו מהסיפור של העבדות ב-1860 והתחילו להתגלגל מערבה, הם עברו למקום ראשון בהובלה. אבל תשימו לב, זה משמעותי, זה אומר בעצם שמה שקורה במהלך המאה ה-19 והמאה ה-20 זה שהפערים בין הארצות גדלים וגדלים, ותכף נראה שהפערים בתוך הארצות לפעמים אפילו הולכים ומצטמצמים בגלל החינוך, בגלל מהפכת החינוך הציבורי. עכשיו, למה זה קשור למרקס? זה קשור למרקס קודם כל כי אלה תהליכים שהוא לא חזה אותם, והוא גם לא יכול היה לחזות אותם. אבל זה קשור למרקס במובן עמוק יותר, וזה, הנה, זה רק הדגמה של ההתבדרות בין שני האזורים, והתבדרות עוד יותר גדולה בין ארצות הברית ובין אפריקה, ששם ממש... רק עוד... שקף אחד של נתונים, זה לקוח ממאמר של ג'פרי סאקס, שהוא יבוא בשבוע הבא, והוא מראה פה כמה האזורים הקיים יותר זה האזורים בעלי תוצר יותר גבוה לנפש, בעוד שהאזורים הבהירים יותר זה האזורים העניים יותר. תשימו לב שהנתונים פה הם נתונים בחלקם של ארצות, ובחלקם נתונים של אזורים בתוך ארצות. למשל, אם תראו את ברזיל, אז יש פה לפי אזורים בתוך ברזיל, או סין, אזורים בתוך סין, הודו, אזורים בתוך הודו, מקסיקו גם, יש שבירה לפי אזורים וכו' וכו'. אז אנחנו רואים שיש דגם גיאוגרפי גם לסיפור הזה, כלומר, זה לא רק תרבותי, כמו שאנשים אומרים וכו', אלא זה גם, יש סיפור גיאוגרפי מאחורי זה. אבל איך אני רוצה לקשור את זה לנושא של הלאומיות? מה שקורה זה כשהפערים בין הארצות הולכים וגדלים, אז זה מחבר אנשים הרבה יותר ללאומיות שלהם. מפני שאם קודם הפועל העני בצרפת או בגרמניה היה אחד מעניי העולם, כתוצאה מהתהליך של הצמיחה הכלכלית, הוא כבר לא אחד מעניי העולם. הוא אחד מעניי גרמניה עדיין, אבל הוא כבר שייך לארץ עשירה, והוא מתעשר עם הארץ שלו. ולעומת זאת, הפועלים בהודו ובסין ובאפריקה, הם העניים באמת. וחשוב לו לשמור על הבידול מהם.
כלומר, כל הקריאה הזאת המטופשת לפועלי כל העולם התאחדו, בגלל שיש לכם כביכול אינטרס משותף, אין להם שום אינטרס משותף בעולם שבו הפערים בין הארצות הולכים ומתרחבים. אין להם שום אינטרס משותף. האינטרס של הפועל הגרמני הוא לדבוק בגרמניותו ויהי מה. כי היא המפתח שלו לא להיקלע לעוני של האפריקאי וההודי והסיני. כל הזמן אמרתי. ההנחה הזאת שהלאומיות מתחילה בכלכלה, או שהיא דחף יסודי מאוד שלה, היא נשמעת לי כמו הנחה ערכית או מקדמית שטעונה איזושהי הוכחה. אני יכולה להבין ש... נניח הזיקה שלי לפלסטינאים תהיה יותר נמוכה בגלל שהם מאחור כלכלית מאחורינו, אבל לטעון שהיחס הזה נובע כאילו הוא מרכיב כל כך מרכזי של הזהות הלאומית, אני חושב שזה מקטין את הערכה לחיוניות של זה, של תרבות ושל לאום ושל דת ושל מנטליות ושל על החיים שלנו. תראי, בואי אני אגיד ככה. אני לא בא לטעון שהלאומיות נוצרה אך ורק מתוך אינטרסים כלכליים. אני קודם כל טוען שהאינטרסים כביכול שייחסו למעמד הפועלים היו לא נכונים. זה טענה אחת. טענה שנייה היא, אי אפשר להתעלם מזה שעם כל השורשים של הלאומיות, חלק גדול מההתפתחות של הלאומיות הוא חדש במאה ה-19. לא עזור כלום. הלאומיות, לא היה צרפת לפני זה. היה מלך צרפת ודיברו 1,000 שפות בכל רחבי המדינה הזאת, ורק אחרי המהפכה הצרפתית התחילו לכפות את הצרפתית על כולם, במקום הקטלנית והברטונית וכולם. שלא לדבר על גרמניה, שהייתה מורכבת באמת מעמים שהיו מאוד שונים זה בזה, ועוד ותזכרי שעד מלחמת העולם הראשונה הייתה בכלל האימפריה האוסטרו-הונגרית, שאם תשאלי את היהודים שבאו משם, זה היה הדבר הכי טוב עלי אדמות, וכן הלאה וכן הלאה. אז אין לי ספק שהיו הרבה שורשים לעליית הלאומיות המודרנית, והתרבות היא אחד מהם, והרבה דברים. אבל אני טוען שלא מספיק התעמקנו גם בדחפים הכלכליים שסייעו לתהליך הזה. וזה מה שאני מנסה להעיר פה. כמה הם עשו, אז זה נושא לדיון, ואני בטוח שאם תחשבי על זה יותר, אז אולי תחשבי, אולי בכל זאת זה השפיע יותר ממה שחשבתי. אבל... לא, אני, כל מה שאני מביא זה חומר למחשבה. עכשיו, אמרתי שהטעות הזאת של מרקס, שטענה בעצם, שבעצם הבורגנות לא יצרה עולם כצלמה בדמותה, אלא להפך, יצרה חלוקת עבודה עולמית. יש כאלה שמייצרים, שעובדים בניקיון ובעבודת הגינון, ויש כאלה שעושים את העבודות המתוחכמות והחכמות, והחלוקה היא חלוקה עולמית כבר. עכשיו, יש עוד דבר שהוא לא עלה עליו. שוב, הטבלה הזאת אני מציג אותה רק בקצרה. הטבלה הזאת מתארת את אומנם רק במאה ה-20, אבל זה התחיל כבר במאה ה-19, היא מתארת את מעורבות הממשלה במשק דרך נתון שאנחנו מודדים את תוצאות הממשלה יחסית לתוצר. זה בתקופת המחאה, הנתונים האלה הפכו להיות פופולריים קצת, כי הם קשורים לכל מיני ממשלה. אבל תשימו לב, מעבר לכל ההבדלים בין הארצות השונות, ומי שמתעניין בהכנות למלחמת העולם הראשונה יכול לראות כבר את הארצות שהיה להם, תקציבים צבאיים גדולים מהרגיל, אבל בסך הכל בערב מלחמת העולם הראשונה בממוצע גודל של הוצאות הממשלה היה משהו כמו 10% תוצר. בסוף המאה ה-20 זה בסביבות 45% תוצר. בגדול. זה אני מדבר על הארצות המפותחות יותר. כלומר, ברור שממשלות נכנסות הרבה יותר לניהול לכלכלה, ממלאות הרבה יותר שירותים, ואחד המרכזיים שבהם זה חינוך, חינוך ציבורי. חינוך ציבורי התחיל באמצע המאה ה-19, בארצות מסוימות מוקדם יותר, מוקדם פחות, אבל דרך אגב, למי שרוצה, אחד הספרים הנפלאים שאני תמיד מצטט אותו לתלמידים שלי,
ולבושתים לא מכירים אותו מספיק, זה כמובן הלב של דאמיציס, שהוא מתאר בעצם כיתה ד' בבית ספר ציבורי באיטליה ב-1870, בטורינו, ואת העולם החוויות, והם יודעים שבסוף השנה הזאת העניים ילכו לעבוד, ובני עשירים ילכו להמשיך ללמוד. אבל זו הכיתה האחרונה שלומדים ביחד, שחיים ביחד. איזה כיתה? כיתה ד', 4 שנים. זה היה פה, אז זה היה סקר, היו עושים סקר. טוב, סקר עשינו בכיתה ח'. היום אומרים, אתה תלך לבית ספר מקצועי ותתחיל. נכון, אבל זה היה בכיתה ח'. ואתה יכול ללכת לתיכון עיוני. אבל זה היה בכיתה ח'. איפה עושים ברוסיה? היא לא נמצאת פה. ברוסיה זה מסובך יותר לראות את תוצאות הממשלה, כי היא הייתה מדינה צנטרליסטית יותר. על כל פנים, מה שמאפיין את... מה שיפה בספר הזה זה כמובן שטורינו הייתה אז חריג באיטליה. כלומר, היה כבר חוק על חינוך חובה, אבל הוא לא בוצע בדרום איטליה עד שנות ה-50 של המאה ה-20, שנות ה-60 אפילו. זה לקח זמן לחלחל מטורינו דרומה, אבל כמין נקודת אחיזה. עכשיו, מה עושה החינוך הציבורי? החינוך הציבורי יוצר בעצם מוביליות בתוך הלאום, בתוך מדינת הלאום. זאת אומרת, הוא עוד יותר מחזק את הלאומיות. הוא יוצר מצב שבו אנשים יודעים שגם אם הם לא הצליחו, לילדים שלהם יש סיכוי להצליח, כי יש חינוך ציבורי. ולכן הם לא יוותרו על המסגרת של הלאומיות. ואז זה עוד יותר מחזק את הדבר הזה. ואם אנחנו רוצים לדעת את הנקודה בזמן המכרעת, לדעתי, שאנחנו רואים את זה בצורה הכי בולטת, זה עם פרוץ מלחמת העולם הראשונה. שמפלגות הסוציאליסטיות, הדמוקרטיות הסוציאליסטיות באירופה יוצאות נגד המלחמה, ז'אן ז'ורס וקארל ליבקנכט וכולם, כל המפלגות האלה קוראות לא ללכת למלחמה של הקפיטליסטים, ומעמד הפועלים צועד ומצטרף. והוא לא עושה את זה רק בגלל שהוא התעבר מסיסמאות הלאומיות וכו', הוא עושה את זה מפני שהוא מבין יפה מאוד שככה הוא קונה את כרטיס הכניסה וכרטיס השותפות. הוא משיג ככה את הזכות להצביע ואת הזכות להיות שותף ואת הזכות לקבל הטבות סוציאליות. זה הכרטיס הכניסה. זה נשמע עצוב, זה נשמע נורא, קורע לב, כי לפעמים עמדו אנשים, יהודים עמדו אנשים אחים אחד מול השני בשני הצדדים ונלחמו, אבל אם אנחנו באמת רוצים לנתח את האינטרסים של אנשים, זה האינטרס, להיות שותפים, לקנות כרטיס שותפות. שירות לאומי זה כרטיס זול, אתה אומר. אם אתה משווה את זה למלחמת העולם הראשונה, כן, מאוד. הכל צודק. כן. ואין ספק שגם זה פוגע מאוד בשמאל. כלומר, מה שאני מנסה להגיד זה שהניתוח המרקסיסטי, א', טעה בניסיון להפוך את ההתקדמות, את ההתקדמות למדעית באופן עקרוניותה, כי הוא ויתר על המאבק הליבותיהם של אנשים, והוא טעה גם בגלל שהמדע פה לא עבד כמו שצריך, כי הוא לא צפה תהליכים מאוד בסיסיים שקרו בעולם ושחיזקו מגמות שונות והפוכות. זה קשור קצת לנושא של הנאורות ושברה, אני רק אזכיר במילה, יש חוברת שיוצאת שנקראת הישראלים, מוציאה את זה מרכז באוניברסיטת בן גוריון. וחוברת מספר 3 לפני כמה חודשים הייתה מוקדשת כולה לחקר השואה. והיא נפתחת ברעיון מרתק עם זאב שטרנהל. שמראיינים אותו, שהוא מתאר מצד אחד במאה ה-18 את התנועה של הנאורות, ואיך במאה ה-19 גוברת התנועה של האנטי-נאורות. שהיא בעצם זאת שגרמה לעליית הציונות, כי היהודים התחילו להבין שהתנועה של האנטי-נאורות מסכנת את מעמדם באירופה. ובמובן שם זה קשור, מפני שאם אנחנו מסתכלים על התופעות של האנטי-נאורות, הן גם קשורות לתופעה של התחזקות הלאומיות, והן קשורות גם לתופעות שלפעמים מקוממות אותי, כמו למשל ההתנגדות למאגרים ולעובדים זרים וכו'. אבל מצד שני, כשאנחנו מסתכלים למשל על ההתנגדות לעובדים הזרים או לפליטים שיש לנו בישראל למשל, או לא רק בישראל, בכל אירופה. מצד אחד,
למעמד הגבוה הזה תמיד נוח יותר שיש יותר פתיחות ומקבלים יותר, יש גם פועלים, עובדים יותר זלים במפעלים. כלומר, יש אינטרסים רבים בפתיחות הזאת. מצד שני, המעמדות הנמוכים רואים בכך פגיעה קשה. מדוע? מפני שזה בדיוק פוגע כל פגיעה בלאומיות היא פגיעה בעצם בערוץ שלהם ל-upward mobility, להתקדמות בחברה. כי מה נותן להם את הכרטיס כניסה להתקדמות בחברה? זה שהם שייכים לקבוצה האתנית, זה שהם שייכים לקבוצה הזאת, הם דוברי השפה, הם שייכים למערכת החינוך הזאת. ברגע שהכל פתוח, זה בעצם מנשל אותם מכרטיס הכניסה, כי כשאנשים שבאים מרקע עני וללא השכלה, אז יש להם קושי להתמודד מול התחרות. הדרך היחידה שיש להתמודד עם התחרות זה שהמערכת הלאומית מבטיחה איזה שהם ערוצי מוביליות כלפי מעלה. ואם יש לה, פותחים לערוצים האלה ערוצים אלטרנטיביים, אז זה מקומם אותם ומחליש אותם. עכשיו, מצד שני, אנחנו יכולים לבוא ולומר שבאמת, ופה אני חוזר לשאלה שלך בהתחלה, שאנחנו רואים ב-20-30 השנים האחרונות בעולם איזשהו היפוך מגמה. מצד אחד ראינו את המגמה של גידול הפערים בין הארצות השונות, לעומת זה שהפערים בתוך כל ארץ לא גדלו. ראינו גם את המגמה שהכוחה של הממשלה והמעורבות של הממשלות הולך וגדל במהלך ה-20. אבל אפשר להגיד שהניאו-ליברליזם ב-20-30 השנים האחרונות מנסה להפוך את המגמה, להגדיל את האי-שוויון בתוך כל חברה וחברה, בייחוד בחברות שהוא שולט בהן מאוד, להקטין את מעורבות הממשלה במשק, להקטין את כמות השירותים החברתיים שהממשלה נותנת. כלומר, הוא מנסה כאילו קצת להחזיר את המטוטלת חזרה. השאלה היא אם ההחזרה הזאת לא יכולה לגרום גם להיחלשות כללית של המערכת ולגרום לזה שיהיה קל יותר לנהל מאבק פוליטי כנגדה. כי אם באמת האי שוויון בכל ארץ וארץ גדל, אז יכול להיות שזה מקל וזה עוזר על המאבק. אלה הן שאלות פתוחות שאני לא רוצה להיכנס אליהן. ואני לא רוצה להיכנס אליהן בדיוק מאותה סיבה שאני כן מתחתי ביקורת על המרקסיזם. אני לא רוצה להיכנס אליהן כי אני לא רוצה להתחיל עוד פעם לשחק במשחק שאומר מהם התנאים הכלכליים שיכולים לעזור לנו לקדם את הערכים שלנו. אנחנו צריכים לקדם את הערכים שלנו בזה שאנשים יאמינו בהם וירצו אותם, ולא בזה שאנחנו נראה שיש התפתחויות כלכליות שתומכות בזה או שלא תומכות בזה. זה לא הדרך הנכונה, אני חושב. אני חושב שהדרך הנכונה היא באמת... טוב, אני תכף... לפני שאני אגיד מה לדעתי הדרך הנכונה, אני רק אגיד מילה על הגרף הזה. מה שניסיתי להראות זה שהמדיניות הניאו-ליברלית של צמצום הממשלה, הקטנתה, היא גם אחד הגורמים לזה שהאי שוויון גדל בתוך הארצות. הגרף הזה הוא גרף מאוד פשוט, הוא מתאר פה את גודל ההוצאות הממשלתיות יחסית לתוצר, שאמרנו כבר שהוא התחיל במאה ה-20, בתחילת המאה ה-20 בסביבות 10 וגדל בסוף ל-45%. כמו שאתם רואים, הארצות פה זה ארצות ה-OECD, יש פיזור גדול של ארצות ה-OECD. ועל הגרף, על הצד הזה, על הציר הזה, אנחנו רואים את המדד ג'יני לאי שוויון, לאי שוויון בהכנסות. ואנחנו רואים מגמה שלילית ברורה, כלומר, ככל שהממשלה יותר מעורבת, מוציאה יותר על השירותים החברתיים, ככה המשק, החברה יותר שוויונית, ומדד האי שוויון יורד. ככל שמקצצים את הוצאות הממשלה ומקטינים את חלקה יחסית לתוצר, מדד האי שוויון עולה. אם אנחנו מסתכלים על ישראל, ישראל נמצאת יחסית גבוה מעל הקו. הסיבה לזה היא מאוד פשוטה, יש לנו הוצאות ביטחון יחסית גדולות יותר. בעצם היינו צריכים להיות באזור הזה. הפער הזה זה בערך הוצאות הביטחון. אנחנו יותר קרובים לארצות הברית. אבל תשימו לב גם שבעצם, חוץ ממקסיקו, צ'ילה וטורקיה, יש לנו את רמת האי שוויון הגבוהה ביותר. רק פורטוגל וארצות הברית קצת מעלינו בין ארצות העמידות העשירות. יחסית לכל הארצות האחרות של... המפותחות, אנחנו די בפסגה בישיבים. עכשיו תשימו לב, בשנות ה-90, אחרי שהמשק יוצב, אחרי שהכל הסתדר, שהקטינו את ההוצאות שבאמת היו גדולות מדי כתוצאה מהמלחמות, היינו בסביבות 52% תוצר בהוצאות הממשלה. ב-20 השנים האחרונות ירדנו מ-52 ל-42, ירדנו מפה לפה.
זה הגדיל מאוד את האי שוויון. כלומר, חלק גדול מהגידול באי שוויון בישראל היה כתוצאה ממדיניות הממשלה, מדיניות הקיצוצים הממשלתית. זה המחיר, זה נובע מזה. תשימו לב, הגרף הזה הוא לא רק מובהק סטטיסטי. גם ה-R square פה הוא 0.46. מה שזה אומר בשפה המקצועית, זה שכמעט חצי מהשונות באי שוויון מוסבר על ידי המשתנה הזה של גודל הוצאות הממשלה. זה מסביר הרבה מאוד מהשינויים באי שוויון. תגיד משפט על קוריאה. איפה קוריאה? פה? דרום קוריאה, למרות שהממשלה קטנה, יש אי שוויון עמוך יחסית, מכל מיני סיבות. בעיקר זה קשור קצת לפי דעתי למערכת, לצורה שבה משלמים שם שכר במפעלים וצורת הארגון שם. המערכת התרבותית, המשפחתית, הקהילתית? יכול להיות, אני לא מכיר מספיק את קוריאה. בואו נסכם ונאמר שהסיכום שלי מהסיפור הזה הוא שהמאבק לתיקון חברה לא יכול להסתמך לא על אינטרסים ולא על מה טוב לאנשים, כי לפעמים יכול להיות טוב לאנשים שאולי יהיה פה קצת אי שוויון, אבל יהיה פחות, אבל מצבנו יותר טוב מה שהיה הפלסטינאים מאחורי הגדר. אז כל עוד אנחנו לא, אתם לא, כל עוד אנחנו שומרים גדר גבוהה בינינו ובינם, אז זה יותר טוב לנו. אבל בסופו של דבר אני מאמין שהמאבק צריך להיות על ערכים ולא על אינטרסים. וגם אם זה קשה יותר, וגם אם זה נוגד לפעמים את האינטרסים של האנשים, אבל צריך להסביר באיזשהו מקום שבסופו של דבר מי שרוצה שוויון, ושוויון לא רק בינו ובתוך הארץ, אלא שוויון תמיד בא גם בין ארצות, זה צריך ללכת וללחם על זה, ולהיאבק על זה. כי אם, זה לא מקרה שאותם הארצות שבהם יש אי שוויון גבוה, הן ארצות שהן בדרך כלל גם קצת משתלטות על ארצות אחרות. זאת אומרת שהן לא מאמינות בשוויון גם בעולם הגדול יותר. זהו, שאלות, הערות, ויכוח. יופי, תודה רבה. Thank you.